טוב, שלום לכולם. אנחנו מתחילים בשעה טובה את השיעור פרשת וירא. אנחנו פרשת וירא, יש לנו שם עניינים של קורבנות, וחלק מהקורבנות זה גם חוץ מבהמות, שזה עז או כבש וכו', או שור, בקר. אז יש לנו שם גם עניין של ציפורים שהיו שוחטים על מנחות מיוחדות שהיו מביאים, וגם היה עניין של סולת. יש לי שאלה אליכם. מדברים ציפור, יש ציפור ויש ציפורה? זכר ונקבה, נכון? יש? אתם יודעים, ציפורה, אשתו של משה רבנו, למה קראו לה ציפורה? כי היה לה אח בשם ציפור. ואיך קראו לו? בלק בן ציפור. בלק בן ציפור, ציפור היה אח של ציפורה. שתיהם נולדו ליתרו. זה אחד מהמדרשים אומר, שתיהם נולדו ליתרו, לאחד קרא ציפור, ואחד קרא ציפורה. ציפורה הלכה בדרכי השם, ציפור נהיה מחשב גדול, ובלק יצא ממנו, בלק בן ציפור. יש מדרש כזה שאומר. פה אנחנו מדברים על ציפורים ממש. איזה ציפור? האם הציפור הזכר או הציפורה הנקבה מצייצת או שרה? מי מהם שר? מי שר? הזכר או הנקבה? הזכר. למה לא הנקבה? הוא המחזר. כי כל באישה ערווה. הבנתם? אז שמה לכן הציפורה היא שותקת, כל הזמן היא שותקת, לא אומרת כלום. הציפור עושה את כל הציוצים ואת כל החיזורים ואת כל השירים שהוא שר. לכן זה לא סתם היה צריך להביא את הציפור ולעשות מה שצריך לעשות. אם אתם רוצים להבדיל מה זה ציפור זכר ומה זה נקבה, לפי הציוצים. אם הנקבה היא לא מצייצת, פה ושם היא עושה איזה ציוץ קטן שהיא שמעה אותו, בסדר, שמעתי אותך, אבל גם בבית אנחנו עושים נכון. הבנתי אותך, אם היא נכנסת לאולם אבל היא לא שרה. אנחנו מדברים פה שהציפורים בבוקר שהן שרות, בכל מדברים בלשון נקבה, בעצם זה התפילה שלהם. התפילה שלהם זה אומרים שבגן עדן יש שם ציפורים ששרים שם כל מיני שירי זמרה למעלה, ואז הן מפריחות עד רוחן ומגיעות לציפורים של הארץ, והציפורים האלה מתעוררים או מתעוררות, לא משנה, ושומעים את הציוץ של הציפורים. וחלק מהציוצים, שיש ציוצים בגן עדן שהציפורים שם שרים, כלומר יש לזה, לא סתם אמרו צריך להביא ציפור ולקחת אותו, כן, לשחוט אותו במקום להביא כבש או משהו. פה מדובר, כתוב, אם הוא עשה איזו עבירה בשגגה, שימו לב. כל הפרשה מדברת שאם הוא עשה עבירה בשגגה, אין פה במזיד. מי שעשה במזיד, יש לו כפרה, ואדם עשה בכוונה תחילה, חילל שבת. זה בעיה גדולה מאוד אם הוא עשה בכוונה תחילה, אבל אם הוא עשה בשגגה, כל הקורבנות היו מביאים רק על עבירה בשגגה. אז אם זה היה ככה, היה בעבירה בשגגה, צריך להביא כבש, צריך להביא עץ, אז היה צריך שיהיה לנו עדרים היום. אם אנחנו היינו, כמה עבירות בשגגה אנחנו עושים? צריך להביא עדרים. עכשיו, מה שקורה, זה שהיו מביאים כבשים בני שנה תמימים, אם אין לו כסף, הוא מסכן דל ואביון, מה הוא יביא? אז הוא מביא שתי תורים או שתי בני יונה. הוא מביא שתי תורים או שתי בני יונה היה מביא. ואם גם לא היה לו, מה היה מביא? סולת. היה מביא סולת. על הסולת כתוב שהקדוש ברוך הוא היה לוקח את המנחה הזאת לריח ניחוח. אבל שאר הדברים לא כתוב לריח ניחוח. לא כבש ולא ציפור ולא שתי בני יונה. למה דווקא את הסולת לריח ניחוח? לריח ניחוח כלומר זה היה לרצונו של בורא עולם. מה הייתה הסיבה? דווקא הסולת היה מתקבל יותר אצל הקדוש ברוך הוא מאשר שאר הדברים. למה הם היו מקבלים, אבל זה לא היה לריח ניחוח. לריח ניחוח הכוונה היה נחת רוח לפני בורא עולם על הסולת הזה שהביא אותו אני. כי כל העניין, אני מביא מכל ליבו. שתדעו לכם, באדם שהוא אני, יש לו, כתוב לב שבור ונדכה, אלוקים לא תבזה. העני
העני הוא היה מביא את הסולת כי לא היה לו מה להביא. עכשיו, למה לא היה מביא 2 ציפורים או 2 בני יונה? כלומר, כל כך היה קשה לו, זה לא, כאילו לא היה ביוקר, אבל לא, שתדעו לכם. אותם אלה שהיו לוקדים את הציפורים או בני יונה, היה לוקח לכם המון זמן עד שלוקדים אותם. כי אי אפשר לצוד אותם, לפגוע בהם בחץ. אם פוגעים בחץ, נהיה מום, אז אי אפשר היה להביא. אז צריך לדעת שיטות מיוחדות, איך ללכוד אותם, לכן זה היה יקר גם. אז לכן אותו עני לא יכול להרשות לעצמו. היה מביא סולת, וכשהיה מביא סולת, וזה בעצם, הקדוש ברוך הוא היה רואה שהביא את זה מכל ליבו, הוא הביא את הדבר הזה. אז לכן אומר לנו כאן, דבר בני ישראל אמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. דע כי כל הקורבנות מעוררות את מידת הרחמים. היום שאין לנו קורבנות, מה אנחנו עושים במקום? תפילות, נכון? ונחשב לאדם כאילו הקריב את עצמו, ועל כן נאמר מכם. מה זה מכם? ראשי תיבות, מידה כנגד מידה. זה מכם, שבאדם מביא. והיות והוקם המשכן, הקורבנות שהיו מעלים נחשב להם כאילו עשו מהם סעודת מצווה. ועוד אמרו שאת המשכן נשאו על גבי 12 שברים ששירתו את בני ישראל משך 40 שנה. אותם השברים 40 שנה נשאו את המשכן על כתפיהם. תבין, המשכן היה כבד מאוד. היה שם עצים באורך 5 מטר. כבד מאוד היה הכל. ויש אומרים שאותם שברים אלו נכנסו לארץ ישראל וחיו עד בניין בית המקדש הראשון, בזמן שלמה המלך. רבי מאיר אומר שהם חיים עד היום הזה ולא הזדקנו, ורואים בשדות, עד היום הזה הם רואים בשדות אותם שברים. הם חיים עד היום הזה, השברים האלה המיוחדים. וכל זאת כי נשאו על כתפיהם את המשכן. אם שברים נשאו על כתפיהם את המשכן וחיים עד עכשיו, על אחת כמה וכמה בן אדם שהוא נושא על שכמו את עולה של תורה. בן אדם שנושא על שכמו את עולה של תורה, איזה שכר צריך לקבל. לכן, אומר לנו כאן, כידוע כל קורבן שמקריבים, או כל תפילה שמתפללים, צריך לעשות זאת בכוונת כוח הלב. וזה טעם אומרו, אדם כי יקריב מכם, ראשי תיבות גימטריה כוח הלב. כי בשעה שהאדם מכוון בכל כוונת ליבו, המלאך הממונה על התפילות, שהוא המלאך מיכאל, מסייע בידו להעלות את כל תפילותיו לפני שוכן מרומים. ועל כך אומר הפסוק, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן. ראשי תיבות עולה למניין מיכאל. ולא רק זאת, באותה שעה גם תש כוחו של הסמך מם. כתוב מכם. מישהו יעשה לי חשבון כמה זה מכם? מם כף מם, כמה זה ביחד? 100 גימטריה סמך מם. כלומר שבן אדם כשהוא נותן את זה, הוא משתיק את הסמך מם שלא יקטרג עליו. כלומר כל העניינים האלה שבן אדם נותן, זה לא רק הנתינה. אמרנו, הסולת זה היה לפני הקדוש ברוך הוא הכי גדול. זה כמו שאנשים הביאו, אם אתם זוכרים, באחד מהשיעורים שאמרנו, שאנשים הביאו את המראות הצובעות, שהיה להם הביאו בסך הכל מראות, כמו שהרבים לא רצה לקבל. אמר הקדוש ברוך הוא, תקבל מהם, כי חביבים הם עליי יותר מכל מה שהביאו כולם. כי למה? כל דבר שזה יקר לאדם, ואותו הוא תורם, או מקריב קורבן, זה מראה בעצם שהוא עשה את זה מכל ליבו. אם באדם יש לו הרבה כסף, יש לו מלא כסף, הוא תורם 1,000 שקל, מישהו אחר אין לו הרבה כסף. כל שיש לו משהו, כמו שאומרים מיד לפה, והוא תורם 10 שקלים. למי יש יותר זכות? זה שתרם 1,000, זה שתרם 10 שקלים. למה? כי מסתכלים כמה רכוש יש לו בסך הכל, מה אחוז הזה שהוא תרם. על כל דבר מסתכלים כמה יש לו, ההוא שיש לו 1,000 שקלים, יש לו, אני יודע מה, מיליונים, בשבילו 1,000 שקל זה לא כלום. זה כדי תשתה מים. אתם מבינים? אז כל העניין פה תלוי איך באדם תורם. כל דבר שבאדם תורם מליבו, על באמת, בכל ליבו, זה הדבר שמתקבל למעלה.
וגם על זה אין קטרוגים. אחד שהוא מגזים יותר מדי, בא מקטרג, בא ואומר, תראה, זה נותן בגלל שהוא, בשבילו כסף זה כמו זבל, כמו שאומרים. אז לכן זה לא הכמות, אלא האיכות. תמיד שנדע את זה. בכל קורבן מנחתך במלח תמלח, ולא תשביד מלח ברית אלוהיך מעל מנחתך, על כל קורבנך תקרים מלח. פסוק זה בא להודיענו, עד כמה יש חשיבות לכך שהמלח לא יחסר מעל השולחן. כי בכך קורד האדם כביכול ברית עם השם, כקורבן הקרב על המזבח, הוא מאמין שהפרנסה באה ממנו, ועל כן מזמן לו השם לביתו את המלאך הממונה על הפרנסה, שנקרא בשם, מי יודע מי המלאך הממונה על הפרנסה, דיברנו על זה בזמנו, פותח את ידיך סופי תיבות חתך, שהוא חותך את הפרנסה, פותח את ידיך סופי תיבות חתך, נכון? אז פה גם אומר לנו, וזה תאמרו פסוק, מלח ברית אלוהיך, מלח ברית אלוהיך סופי תיבות חתך. כלומר המלח ששמים את זה על השולחן, זה לא שבן אדם יגיד אני שם מלח, המלח מביא לי את הפרנסה, זה לא זה. כשבן אדם שם מלח צריך לחשוב על כך, מלח ברית אלוהיך, שזה סופי תיבות חתך, ושידע המלח הזה ששמים, קודם כל זה מסמא את הסמך מם, בכדי שהוא לא יוכל לקטרג, זה א'. אתם יודעים, לוט, כשבאו אליו המלאכים, אחרי שהיו אצל אברהם, זה היה ליל הסדר. עשו שם ליל הסדר, אחרי כתוב שמה, הביא להם גם שתייה, הביא להם גם לשתות, כלומר הביא להם יין, זה היה 4 כוסות שתו. ובליל הסדר הזה, בא לוט לברך המוציא על המצה, והוא אמר איפה המלח? אשתו אמרה לו, מה אתם השטויות שלך, מה חייב להיות מלח? מה קרה לה בסוף? מה נהייתה? הייתה נציב מלח. מידה כנגד מידה. זה מכם. אתם גורמים לעצמכם את הבעיה. סופי תיבות, סופי תיבות חתך, הוא מקבל שפע של פרנסה, וכך גם מסמד עיניו של הסמך מם שלא יעשה לו עינה בישה. יתרה מזו, שעל אותה דרך מרחיד מביתו את מלאכי החבלה, ככתוב בראש הפסוק, וכל קורבן מנחתך, ראשי תיבות גימטריה מלאכי חבלה, וסופי תיבות עולה למניין סמך מם. כך עיניך הוא רואה, שנאמר הפסוק 4 פעמים מלח. 4 פעמים מלח, שימו לב, אני אקרא את הפסוק, שימו לב. וכל קורבן מנחתך במלח תמלח, פעמיים מלח כבר יש לנו פה, ולא תשביד מלח ברית אלוהיך, פעם שלישית, על כל קורבנך תקרים מלח. 4 פעמים הפסוק אומר מלח. מה הסיבה? אנחנו יודעים שהתורה לא אומרת סתם דברים, אם היא אומרת משהו אז יש לזה סיבה. הלא דבר הוא, בא הפסוק לומר לנו ברמז, שהאדם המקפיד שלא יחסר מעל שולחנו מלח, דבר זה יביא לו ברכה בכספו, וזה טעם שחוזר ואומר 4 פעמים מלח. כי אם אנחנו אומרים 4 פעמים מלח, כמה זה? 4 פעמים מם. כמה זה 4 פעמים מם? 160, יפה. גימטריה כסף. גימטריה כסף. כשבן אדם הוא שם מלח על שולחנו, כן, הפרנסה שלו תהיה בדרך הישרה. זה לא אומרת שהוא יתעשר. זה אומר שהוא לא יחסר לו בבית שלו. יחיה כמו בן אדם ולא יחסר לו בבית שלו. מה זה כסף? מה הגימטריה של כסף? במילוי. יודעים מה זה מילוי? כסף. כף סמך פה. כף, איך כותבים כף? כף ופה, נכון? סמך מהם כף. פה והי. ביחד הכל זה יוצא כפרה. כלומר, זה לא רק זה שבן אדם נהיה לו גם, כמו שבא, תראו, יש כסף שמגיע לאדם, אם אין בזה ברכה בכסף, למה זה שווה? שבן אדם מקבל כסף ומוציא אותו על שטויות, חס וחלילה, מוציא על כל מיני דברים. כל העניין שבכסף יהיה בו ברכה.
ואז הכסף עושה כפרה. לכן בערב כיפור, במקום כפרות שעושים על תרנגולת, על מה אנחנו עושים? כסף, גימטריה כפרה. זה אותו דבר. לכן ככה, אנחנו אמרנו שהיא קודם כל מלך על השולחן. אם האדם יש לו כמה שולחנות, יש לו בסלון, יש לו בפינת אוכל, יש לו במטבח. צריך בארבע רוחות השמיים? סליחה? לא. אם יש לו שולחן, אם אין שולחן, לא. אם יש לו שולחן, שישים שם מלחייה, פשוט מאוד. מה, זה פשוט מאוד, זה לא צריך הרבה... גם השלוחה של הסלון, גם באורבלים שם? נכון. שולחן זה שולחן. זה השולחן אשר לפני השם. מזבח. השולחן בעצם מזבח. כן, השולחן זה מזבח. אז אנשים שיושבים ושמים רגליים על שולחן. זה בכלל אסור. זה אסור. זה בכלל אסור. זה זלזול, כי שולחן זה המזבח. אנחנו אומרים, זה השולחן אשר לפני השם. השולחן עצמו זה כמו מזבח. ואם לא תשיג ידו לשתי תורים ולשני בני יונה והביא את קורבנו אשר חטא עשירית העפה סולת וחטאת לא ישים עליה השם ולא ייתן עליה למונה כי חטאתי. אמרו חז"ל שהעני שהיה מביא סולת היה מאוד מתבייש מכך והיה אומר בליבו ריבונו של עולם אני נעשיתי עני בגלל החטאים שלי ועל כן הסולת שהיה מביא לקורבן היה מתקבל לפני בורא עולם לרצון והיה לפניו כריח ניחוח ולכן המילה הלב שהוא מביא מכל הלב שוב פעם במילוי גימטריה סולת. את זה אומר הרב ישראל אבוחצירא, יעקב אבוחצירא, הוא אומר את העניין הזה שהסולת היה בא מכל הלב שלו. לכן אם אנחנו לוקחים את זה שאם הסולת זה בא מכל הלב, שרה אימנו זוכרים מה היה איתם? כשבאו המלאכים לשם, בא אברהם אבינו מה אומר? מערי חי 3 שאים קמח ועשי כן עוגות. מה כתוב שם? הוא אמר קמח היא עשתה מסולת. למה עשתה מסולת? למה לא עשתה? פה אנחנו פשוטו של מקרא פסח נכנס, אבל אם אנחנו מסתכלים על זה שאנחנו אומרים סולת זה מכל הלב, אז היא עשתה את זה מכל הלב שלה, לכן עשתה את זה סולת. ועוד עניין זה, שים לבך וראה מהו בעצם הגורם לעוני, וככה הפסוק מלמד אותנו. כתוב ואם לא תשיג ידו לשתי תורים או לשני בני יונה, סופי תיבות גימטריה, שימו לב, ואם לא תשיג ידו לשתי תורים או לשני בני יונה, סופי תיבות 131, מי מעכב, מי גורם לו שיהיה עני? 131 זה סמאל, כלומר זה מה שמעכב את אותו עני, מקטרג עליו בכדי שהוא יישאר בעניות שלו, כלומר שמלאך זה מקטרג עליו, מעכב את מזלו בכדי שיישאר בעניותו לבא להתעשר. כשאדם מקריב קורבן או לחילופין מתפלל כפי שנאמר בכל ליבו, וכך הוא מסלק את הסקרה ההכרעה. עכשיו תראו למה ישנם אנשים שנשארים עניים כל חייהם, מה הסיבה לכך? שתבינו, לפעמים זה לטובתו של אותו אדם. כי למה? בשמיים רואים שאותו אחד, נכון שהוא עני, הוא סובל, אבל הוא מאמין בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה. אם הוא יהיה עשיר, מה יהיה? וישמן ישירון ויבעט. יודעים אם הוא יהיה עשיר, תוך כמה ימים, כל חודשים, שנים, הוא יעזוב את הכל, ירגיש שיש לו הכל. נותנים לו שישאר עני עדיין, אבל הוא יזכה לחיי העולם הבא במלואותו. לכן לפעמים זה לטובתו של אותו אחד. הוא לא מודע, הוא סובל, הכל נכון. הוא כל כך שמח בחלקו שהוא עשיר. כן, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. א' תהילת ידיים, ראשי תיבות שם. נכון מאוד. גם נכון. לכן כתוב איזה הוא עשיר השמח בחלקו. יגיד מה שיש לי ברוך השם. תראו מה יותר שווה שבאדם חלילה, היום אין עוני כמו שהיה פעם. פעם היה עוני אמיתי. אתם יודעים רבי עקיבא, גם היו אנשים פנימיים. כשהוא לקח את רחל, ביתו של, איך קראו לה אבא של רחל? כלבא שבוע. כשהוא לקח את ביתו של כלבא שבוע, הוא הדיר אותם מכל נכסיו. אמר, עד לא מקבלת גרוש, אני לא נותן לחתונה שלכם. כלום לא תקבלו.
אתם תלכו עם הבגדים שלכם ככה, אני לא עוזר בכלל, כי הוא התנגד שהבת שלו תתחתן עם רבי עקיבא שהיה אז בור ועם הארץ הוא היה. והוא לא רצה, הוא התנגד. אבל בכל זאת התחתנה איתו. והיו גרים בחורבה מטה ליפול. לא היה להם מקום. היו יושנים, המצעים שלהם היו קש. זה הכל, קש. ואז הוא רואה את רחל, הוא רואה את אשתו, הוא מרחם עליה מצד אחד. מאיזה בית של עושר הגיעו, והגיעו למצב הזה שהיא מוכנה עם כל זה, התחתנה עם רבי עקיבא. ואז רבי עקיבא פעם, היא אומרת, רבי, אנחנו עניים? אומר לו לא, אומר לה לא. אנחנו לא עניים. לא, אומר אנחנו לא עניים, יש יותר עניים מאיתנו. כאילו מה יש לנו? אין לנו כלום. לא שולחן, לא כיסא, לא, כלום. קש, זה הכל. הוא אומר יש עניים יותר מאיתנו. באותו רגע מישהו דופק שם בדלת. בדלת, פותחים את הדלת, רואים אישה, כולה בוכייה. היא באה ואומרת, בבקשה תעזרו לנו. מה קרה? הבת שלי עומדת ללדת, אין לי קש בבית שהיא תלד על הקש. אולי תוכלו להביא קצת מהקש שלכם. הוא אומר לה, דרועה, להם גם קש אין, לנו יש את זה. השאלה על מה באדם מסתכל, על חצי הכוס הריקה או חצי הכוס המלאה. תשמעו, להסתכל חצי הכוס המלאה, זה תכונה שבאדם צריך לאט לאט לרכוש אותו. יש כאלה חסר להם דבר הכי קטן, הם מרגישים אוי ואבוי, מה קרה? אוי ואבוי, העולם נחרב. רבותיי, זה לא ככה, יש דברים הרבה יותר חשובים. בריאותו של האדם, השמחה בלב שלו, אלה דברים החשובים. שאר הדברים בטלים בשישים. יש לו את זה, אין לו את הדבר הזה, כן יש לו. אבל בני אדם הם בני אדם. לכן בני אדם מסתכלים יותר על החומריות ולא על הרוחניות. הרוחניות יכולה למלות את האדם, למלות אותו בשמחה. כן, בואו נגיד עכשיו פה עוד כמה דברים גם, כמה דברים מהזוהר שמביא לנו כאן על העניינים האלה. נפש כי תמעול מעל בשגגה. מה זה תמעול מעל בשגגה? מה זה מעל? מה זה מעל? מעילה. מעילה, בגידה וכל הדברים האלה. אבל מה קורה אם באדם הוא רק חושב על המסכנות שלו? הוא חושב את עצמו שהוא מסכן. אפילו שיש לו שהוא מסכן. למה? מסתכל אחרים שלהם יותר. יש כאלה מתוך המסכנות מגיעים למצב שהולכים חלילה לאבד עצמם לדעת. מעל זה מאבד עצמו לדעת. הוא גורם לעצמו להגיע לידי כישלונות ולהגיע לידי כך של ייאוש. כי כל מה שקורה עם האדם זה בראש שלו. כל מה שקורה לאדם זה בראש שלו. אם הוא יחשוב טוב, ירגיש שהוא טוב. אם הוא יחשוב על כל דבר שלא נדע שהוא בצער או זה, יחשוב ככה, וזה לא פשוט. זה דבר שאדם צריך לבנות לעצמו בכדי להיות כזה. אומר, כל מקום בפרשה נכתב אחרי הקורבן ונסלח לו. אך על הכהן המשיח, כתוב, אם כהן המשיח, הוא יעשה איזה משהו בשגגה, איזה עבירה בשגגה. אז מה קורה כהן המשיח? מה זה כהן המשיח? זה אדם גדול, שהוא יש לו את צאן מרעיתו, והוא מלמד אותה. עכשיו, אם הוא טועה בהלכה, והוא אומר להם הלכה מסוימת, שהיא לא נכונה, מה קרה אז? הוא יטעה את כולם. עכשיו הוא רוצה להביא קורבן. מה צריך להביא? צריך להביא שור. משהו גדול. לא, אתה אדם גדול, תביא משהו גדול על חשבונך. אתה הטעית אותם? אבל לא כתוב ונסלח לו. לא כתוב ונסלח לו. נסלח לעם כן. כי זה היה בשביל, אבל לא נסלח לו. למה? כי אולי אותו זמן שהוא עשה את הדרשה שלו, היו אנשים שלא באו בדרשה הבאה, והם לא יודעים שזה היה טעות. אז הם ממשיכים לעשות את העבירה.
אז יש לזה, כלומר, כשאדם מגיע לסמכויות, דברים גדולים, צריך מאוד להיזהר, ולא סתם, כמו שאומרים, להגיד דברים שיכול חס וחלילה להטעות, אלא אם הוא בטוח בדבר, ואז הוא יכול להגיד. אנחנו לא מדברים פה על מדרשים, על דרשות, מדברים פה על הלכות. יש הבדל בין דרשות לבין הלכות. למה? בדרשות יש 70 פנים לתורה. יש, זה אמר ככה, זה אמר ככה, זה אמר ככה, הכל בסדר. אבל הלכות, הלכה פסוקה, האדם צריך להיות בטוח במה שהוא אומר, ולא להגיד סתם דברים, יתבררו חס וחלילה יתבררו שהם לא נכונים. נכון. למרות שיש נוסח אשכנזי וספרדי. אין פה עניין, גם ספרדים, הכל מתקבל למעלה. הכל מתקבל למעלה. אני פעם סיפרתי לכם, דיברנו על אשכנזים וספרדים, פעם סיפרתי לכם, אני חושב, על חלום שהיה לי, שאמרתי, אני רוצה לדעת מה השכר שהקדוש ברוך הוא נותן ללומדי תורה. אמרו לי, בוא ניקח אותך למעלה. קחו אותי למעלה, אני עולה, מגיע לרקיע השביעי, אומרים, הנה, ואני רואה שמה, אני הייתי כאילו כביכול, זה היה הליקופטר שקוף, לא יודע מה, ואני כאילו טס שמה, ואני רואה שיש שמה, כאילו, כביש, כאילו מעבר, ושני הצדדים, יש שמה ביתנים מלאים בתלמידי חכמים, שהם לומדים שמה תורה. אני הרגשתי את ההרגשה הנפלאה הזאת, של התענוג שהם מרגישים, לרגע. ואמרתי, מה? זה התענוג שמרגישים שווה את כל ההון שבעולם. הרגשתי לרגע בחלום. חבל שאני לא יכול להרגיש את זה עכשיו, אבל לרגע הרגשתי את זה, ממש הרגשתי את זה, ממש. ואז אני שואל אותו, תגיד לי, למה פה נמצאים קבוצה, שם קבוצה, באמצע יש כאילו דרך מסוימת? אומר, אלה ספרדים, אלה אשכנזים. אז לכן אני אומר שכל התפילות מתקבלות. הכל למעלה בשמיים מתקבל. למה? אנחנו 12 שבילים יש לשמיים. 12 שבילים. כל שביל ושביל זה של אחד מהשבטים. אנחנו לא יודעים מאיזה שבט אנחנו לא יודעים. אז יש 12 שבילים. יש את השביל ה-13, שזה כנגד 13 מידות. אנחנו יודעים שיש 13 מידות. למה דווקא 13 מידות? השם, ער, רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד. 13, נכון? למה 13? למה דווקא 13? מישהו שינסה לחשוב. למה דווקא 13? 13 מידות ולא יותר ולא פחות. כל דבר זה מדויק, כל דבר זה ברור. קשור לשבטים? כי כל המידותיו של הקדוש ברוך הוא עושה את זה מתוך אהבת עם ישראל. כי 13 גימטריה אהבה. אהבה זה 13. לכן 13 המידות כולם לטובת עם ישראל. יש לנו, לכן יש לנו 13 מידות, אבל יש 12 שבילים. מה זה המידה ה-13? בתוך 12 השבילים של התפילות יש גם מקטרגים. כשהתפילות עולות למעלה, לא משנה איזה שבט, יש מלאך שממונה שהוא לוקח את התפילות ומעלה אותם, אבל בדרך יש לו כל מיני מקטרגים על העוונות שאותו אחד עשה. עכשיו שואלים האם מגיע לו או לא, אז הם חוטפים קצת, מעכבים אותו, חוטפים ממנו קצת את התפילות, בכדי שלא יצליח לקחת אותם למעלה. אבל יש את השביל ה-13. שביל ה-13 זה נחצב מתחת לכיסא כבודו של בורא עולם. זה השביל ה-13, שם אין מקטרגים ואין כלום. ומי זוכה בכך? מי זוכה בשביל ה-13? אדם החוזר בתשובה. אדם החוזר בתשובה, כי אם יתפלל דרך שביל מסוים, כל העבירות שהוא עשה, מה יישאר לו מהתפילות? הקדוש ברוך הוא חותר מחתרת מתחת לכיסא כבודו, ונותן לאותו אחד שרוצה לחזור. לכן אנחנו כל יום אומרים 3 פעמים, החזרנו בתשובה שלמה לפניך. למה אנחנו אומרים את זה? שהקדוש ברוך הוא יחתור מחתרת מתחת לכיסא כבודו, שאנחנו נחשב כחוזרים בתשובה, ואז התפילות יתקבלו בלי מעצורים. לכן, זה 13 מידות, זה לא סתם. 13 מידות זה אהבה.
באיזה גיל עושים בר מצווה? למה 13? ואהבת את השם אלוקיך. אתה מגיע לזה, אתה מתחיל במצוות, אתה תעשה את זה מתוך אהבת השם. זה גיל 13 שנותן לנו פה רמז על כך, למה דווקא 13? חזנות. היו למשכן 10 יריות, כנגד 10 רקיעים, והם כנגד 10 ספירות, ככתוב נוטה שמיים כירייה. כל המשכן וכל מה שכתוב שם, וכל החלקים וכל מה שנעשה, זה בעצם מייצג את העולמות העליונים, שרצה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו למטה כמו שיש לו למעלה. אז יש לנו 10 רקיעים כנגד 10 ספירות. והרקיעים האלה, כל אחד ואחד יש לו את הדרגה שלו. והספירה העליונה, שזה מגיע, שזה נקרא כתר, כתר זה אצילות. זה הספירה האחרונה. שם זה כבר, הכל טהור שם. הכל טהור. תמיד תפילה מגיעה לשם, שתדעו לכם, במקום זה נעשה, מתקבל. אם האדם מצליח, שהקדוש ברוך הוא יחתור לו מחתרת מתחת לכיסא כבודו, ושלא יהיה לו באמצע מקטרגים. מתי זה יכול לקרות? מתי שבן אדם הוא מתפלל מכל ליבו. לא דווקא בשעה שיש לו צרה, דווקא אז הוא מתפלל מכל ליבו, לא. גם כשטוב לו. גם כשטוב לו הוא מתפלל מכל ליבו, ואז חס וחלילה כשרע לו ויש לו צרה, אז אומרים, בואו נראה, הוא גם מתפלל מכל ליבו, גם כשטוב לו, או רק עכשיו הוא נזכר. ואז אם גם כשטוב לו הוא מתפלל מכל ליבו, אז זה הקטע שעובר דרך השער ה-13. אגב, גם של יתומים ואלמנות? סליחה? גם של יתומים ואלמנות? כמובן, כמובן. עכשיו את השער ה-13, מי בעצם פתח אותו? מי היה זה שביקש? מבחינה תיאורטית. זה היה יעקב אבינו עליו השלום, שהיו 12 שבילי מזלות, הוא גרם לכך שיפתח עוד שביל אחד, שהוא בירך את מנשה ואת אפרים, ואמר מנשה ואפרים כראובן ושמעון יהיו לי. מנשה ואפרים בגימטריה, ראובן, שמעון. אותו מספר, שתדעו לכם. אז הוא בעצם נהיה החודש ה-13, שאנחנו אדר א', אדר ב', נכון? אז זה פה בעצם נפתח לנו עוד שביל אחד, בכדי שאם באדם מתפלל מכל ליבו, שיפתח לו השביל הזה, שהתפילה שלו תתקבל למעלה, והוא מקבל שכר, כמו שאומרים, במקום. כמו אם זה מתקבל שם כבר, עולם האצילות, כבר דרגה מאוד גבוהה. ואז הוא מקבל שכר במקום. תשמעו, הדברים האלה הם נשמעים כתיאורטיים, הם לא תיאורטיים. הם רוחניים אמיתיים. הדברים האלה נעשים, אנחנו רק לא יכולים להבין אותם, אלא כן אם אנחנו מאמינים בכך באמונה שלמה. אם האדם מאמין באמת באמונה שלמה, אז אני מקבל. אני ביקשתי פעם אחרונה, מה שהיה, תראו שהעולם תעשה, שאני אהיה לי כוח, ביום פורים, לעמוד ליד החזן ולהיות יחד איתו, כמו שהייתי עושה כל שנה. וברוך השם, זה מה שקרה. זה ממש היה כאילו אז, אבל לא האמנתי. אז כל דבר שבאדם עושה אותו, צריך לעשות אם הוא עושה את זה באמונה שלמה ככה, אז הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה, וזה לא דברים בעלמא, שתדעו לכם. יש בזה המון המון אמת בדברים האלה. מהמצוות שעשה האדם בעולם הזה, תופרים לאותו אדם את לבושו, כמו שנעשה לאדם הראשון. כמו שנעשה לאדם הראשון. וארבע אותיות ארגמן מקבלות את פניו ומלכוד אותו למקום ההוא, למקום הראוי לו. מה זה הארגמן? מה זה מלאכי הארגמן? זה ראשי תיבות של 4 מלאכים, זה אוריאל, רפאל, מיכאל ונוריאל. ונוריאל, יש לנו את אוריאל, יש לנו את נוריאל.
בעצם מה קורה? זה אותו מלאך, אבל שהוא משתנה פעם לעולם שתיהם זה עניין של אור. אוריאל זה אור, נוריאל, נורה זה אור גם, בדיוק. אז אתה רואה, יש קופסאות גפרורים כתוב נור, היה פעם, תוצרת הארץ. אז גם אוריאל וגם לכן הוא משתנה, פעם אחד לזה, פעם אחד לזה, אבל הוא מביא את האור, והוא לוקח את אותה אדם שמקבלות את פניו למקום הראוי לו, בכדי שיכינו לו מלבושים. המלבושים של האדם נעשים מכוח המצוות. בעולם למעלה, איך האדם לבוש? מכוח המצוות. איך היה האדם הראשון? בואו תבינו, הכל זה חוזר בחזרה, נקרא איזון חוזר. האדם הראשון בהתחלה כתוב שהוא היה לבוש, ועשה לו כותנות אור וילבישים. אחרי זה היה אור, בהתחלה היה אור באלף. קודם היה אור באלף. כלומר, היו ערומים כביכול, אבל האור היה מקיף אותם, אי אפשר לראות אותם במערומם בכלל. זה היה אור המקיף שהיה מקיף אותם. אחרי שעשו את החטא שאכלו מעץ הדעת, האור הזה נעלם, היה צריך לעשות כותנות אור בעין ולהלביש אותם. מה היו הכותנות האלה? יש לבושים יותר נעלים שנעשים מהכוונות של המצוות שהאדם עושה בעולם הזה, שהן טהורות ומזוקקות ונעשים לאדם לבושים. יש דברים שבאדם עושה מצווה, מקיים את המצווה. נאמר באדם נותן צדקה, הוא קיים מצווה צדקה, נכון? אבל כשבאדם מכוון גם על הצדקה, קודם כל שנותנים צדקה, להגידו צדקה תציל ממוות. כן, מתי שנותנים, לא משנה. אבל גם כשבאדם מכוון שהוא נותן את זה בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, לא בשביל לעשות רושם על הזולת או משהו כזה, מהכוונות נעשות את האור הבהיר. האור הבהיר זה בעצם אור של גן עדן שהיה אז. זה אומר שאם יהי אור ויהי אור, מה זה היה האור הזה? זה היה אור הגנוז. זה היה אור הגנוז, אבל האור הגנוז הזה היה כל כך חזק, שבני אדם לא יכלו להביט בו, אחרי שאכלו מעץ הדעת. לכן מה הוא עשה? הוא עשה להם כותנות אור. וגם, מה עשה? ויאמר השם יהי אור ויהי אור. נכון כך כתוב? אז למה ברא גם את השמש והירח? השמש בשביל להאיר על הארץ. אז מה היה האור הקודם ויהי אור? האור הגנוז. אז זה היה האור הגנוז. זה היה האור הגנוז. האור הגנוז, באדם יכול לראות את זה חלק. אי אפשר לראות את זה, כמו שאם באדם רואה את זה אפילו בחלום, אתם זוכרים, דיברנו על החלומות, ואמרנו שאם באדם חולם חלומות טובים, אם הוא חולם חלומות טובים, בעצם מה זה מראה? שהנשמה עלתה למעלה, והיא הייתה זכה וטהורה. אז הקדוש ברוך הוא נתן לו שיחזור עוד פעם נשמתו, כשהוא שוכן במיטה בבוקר, ואז הוא קם במצב רוח טוב. למה? כי שם תיארו אותו וזיקו אותו. חס וחלילה בן אדם חולם חלומות רעים. למה חלומות רעים? כי שם דחו את הנשמה וזרקו אותה משם, והיא רכפה בעולם וראתה כל מיני דברים לא כל כך טובים. ואז בן אדם קם בבוקר עצבני, בלי מצב רוח, כועס על כל העולם. והוא לא יודע אפילו למה. הוא לא יודע למה. אבל זה בגלל שסילקו את אותה נשמה למעלה. אמנם החזירו לו אותה בעולם הזה לעוד ניסיון ועוד ניסיון. אבל סילקו אותה. והוא לא היה לו, היה משהו נע ונעת. אז הוא מרגיש בקושי ישן, בקושי זה. הוא אומר, לא יודע למה, אני לא מודאג על כל דבר. הכל בסדר, למה? אז יש בזה כאילו גם בחלומות דברים שלפעמים, אם יש חלום טוב זה גבריאל המלאך בא ונותן את החלום הטוב. אם זה חלומות, כמו שאומרים, לא כל כך, אז זה מיכאל. מיכאל לפעמים מביא דברים אמיתיים, דברים שקריים מביא בחלומות. אז לכן אנחנו רואים כל החלומות שהיה ליוסף, ומה שהיה על יעקב אבינו,
את מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, או שהיה עם פרעה, וכל החלומות שהיו, לפעמים הם אמיתיים, לפעמים לא. מתי לא? זה מתי שמיכאל המלאך, לפעמים הוא מטעה את האדם. כך הוא אומר בזוהר, אבל כל חלום וחלום, יש לו סיבה למה בן אדם חלם אותו. עכשיו מישהו שאל אותי, מתי בן אדם חלם? נכון. יש אם בן אדם חלם תחילת השינה, באמצע השינה, או לפנות בוקר. יש 3 משמרות למעלה, 3 משמרות שכל פעם יש להם משמרת של 4 שעות. אז 4 הראשונים בעייתיים. 4 אמצעיים הן באמצע. 4 האחרונים הם ברמה גבוהה, כלומר מבחינת טהרה. אז לכן אם אדם חולם שעה 3-4 בבוקר, 5 בבוקר עד 6, יש לזה עניין, 4 שעות, זה מחולק, מ6 עד 6, זה מחולק. אז אם הוא חולם, כמו שאומרים לפנות בוקר, אין שם קטרוג, הבוקר השמש להעיר, שבאה השמש, ואז כשזורחת השמש, אין שם עניין של קטרוגים. הקטרוג הכי קשה, זה בדרך כלל זה בלילה עד שעה 12. ואחר כך זה משולב, קל וקשה, ובבוקר, 4 שעות האחרונות, זה הזמן שאם אדם חולם חלום טוב, שיספר את זה לאוהבו. אם האדם אוהב את אשתו, שיספר לה. ואם לא, שיזהר. אז צריך לאדם לדעת למי גם לספר. אנחנו יודעים, יוסף, הוא היה חולם את חלומו הרבה פעמים, את אותו חלום, אבל היה מפחד לספר לאחים שלו, שמה יגידו, מה, אתה רוצה להשתלט עלינו? בדיוק כמו שאמרו. אבל בסוף כשהוא אמר להם, כי הוא אהב אותם, אצלו לא היה עניין, הוא לא חשב על זה שהם שונאים אותו. אבל כשהוא אמר להם, מה פתרו לו? איך פתרו לו? זוכרים? המלוך תמלוך עלינו או משול תמשול בנו. הם בעצם פתחו את הפה שלהם לטובתו. הם לא שמו לב לזה. לכן זה נהיה בדיוק. הוא מלך עליהם ומשל בהם. אף על פי שזה לא היה בכוונה תחילה כאילו. כי הם היו באמת שונאים אותו. הם היו שונאים אותו. וכל זה הם עשו בגלל כל מיני דברים שחשבו עליו והכל. בסוף התברר בעצם יוסף נקרא הצדיק. אנחנו לא אומרים על האחרים יהודה הצדיק. לא אומרים, נכון? לא אומרים. אומרים רק על יוסף הצדיק. כי יוסף באמת הוא היה אדם שהוא היה מסתכל על כולם, על אף רוחניותו הגבוהה, מסתכל על כולם, מדבר עם כולם בגובה העיניים. וזה בדרך כלל שבא אח קטן, מספר לאחים שלו שהוא חלם חלום כזה, צריכים להיות שמחים. במקום זה הם קינו בו, ויקנאו בו אחרי יוסף. והקנאה מביאה לכל מיני תופעות. אף על פי שאומרים שהקנאה נבעה מעצם שמו של יוסף. מעצם שמו של יוסף. כי מי הייתה זאת שקנאתה באחותה? לאה. רחל. רחל ולאה. קנאתה, כן. ותקנא באחותה. הקנאה הזאת עברה ליוסף. בן לאי. ולמה? כי יוסף גימטריה קנאה. בגימטריה אותו מספר. יוסף גימטריה קנאה. כלומר שיוסף, עצם מהותו, השם שלו היה מעורר קנאה. למה מעורר קנאה? קודם כל הוא היה בחור יפה תואר ויפה מראה. היה לו את הדמות של אמא שלו, של רחל, אמנו שהייתה יפהפייה. ולכן יעקב אבינו כשהיה רואה אותו, הוא היה מרגיש שהוא רואה את אשתו שבדמי ימיה הלכה לעולמה. זה היה מנחם אותו. כשהוא נעלם, בשבילו הכל התמוטט. כלומר הוא לא רואה, לא את אשתו לנגד עיניו, איך היא הייתה, זה הזיכרונות שלו. זה הזיכרונות שלו היו. ולא את הבן שלו שדומה לאשתו. אז הדבר הזה גרם לו שהוא יהיה באבל. הוא היה כל הזמן באבל. כל מה הוא היה בוכה.
לכן האחים גם, כשראו את אבא שלהם בצער כזה גדול, לא ידעו מה לעשות. הם לא ידעו, מה שהמעשה שעשו, הם מצאו לנכון שזה לא. לכן גם כששלח אותם ללכת לשם, תכף רצו ללכת, שם כתוב, בעזרת השם שנדבר על כך, שהם הלכו בכדי ללכת לפדוד אותו מבין הגויים. הלכו לפדוד אותו, לקחו איתם כסף והכל, אמרו בכל מחיר אנחנו מוציאים אותו משם. אבל קנאה זה דבר נוראי. כתוב, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. יש גם קנאה טובה. חוץ מקנאת סופרים. זהו, יש קנאה טובה, שאתה רוצה להיות כמו למשל הרב הזה, לדעת בתורה, אתה לא בקטע של לקנא, לרצות, לשאוף. אוקיי, גם נדבר על זה עכשיו. מה שתעוררו, אנחנו נדבר על הנושא שדיברתי, אוקיי? מדובר, זה היה, איך קוראים לזה, איך קוראים לו שהוא היה חסיד? תמיד אנחנו מדברים עליו, את השם שלו, איך? לא, יש מילה החסיד הזה שהרב בעל שם טוב היה הרב שלו. שכחתי את השם שלו, תכף אני אזכר, לא משנה. לא משנה. הרב זושה. הוא היה אחיו של הרב אלימלך שיש לו ספר. הרב זושה פעם אחת הולך עם התלמיד שלו. התלמיד שלו עושה רבי, תגיד לי, אתה לא אומר לפעמים לעצמך שאתה רוצה להיות כמו הרבי שלך, הרב ישראל בעל שם טוב זצ"ל. אתה לא היית רוצה להיות כמוהו. אז הוא עושה, שתדע לך בני, כשזושה יעלה לשמיים, לא יגידו לו למה לא נהיית בעל שם טוב, יגידו לו למה לא נהיית זושה. למה לא עשית את מה שמיועד לך? לכן שאנחנו מדברים פה שרוצים להיות כזה או כזה, תהיה אתה, אל תעשה הצגות, אל תגיד שאני רוצה להיות כמו שההוא וההוא וההוא, לא. כל אחד בא עם תפקיד מיוחד, יהודי בשבילו. ישעיהו הנביא, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו תלך ותנבא על מצרים בזה, הוא אומר ריבונו של עולם, נער אנוכי, מה אני אלך לדבר עם מלכים כאלה וזה? הוא אומר רגע, אל תגיד נער אנוכי, כי בטרם יצרך מבטן ידעתיך, נביא לגויים נתתיך. כלומר, אתה נוצרת בשביל לעשות את השליחות הזאת. אל תנסה לחמוק, לא יעזור לך כלום. יונה רצה לחמוק, עזר לו? אז תהיה אתה. באת לעולם הזה, תהיה אתה. קוראים לך מוישה, קוראים לך מנחם, לא משנה מי. תהיה אתה. קודם כל תשלים את השליחות שלך בעולם הזה. אל תבוא להגיד, אני רוצה להיות כמוהו. לא. תמיד יש רק אחד. משה רבנו יש רק אחד. רבי ישראל בעל שם טוב יש רק אחד. אתה לא יכול להיות שתיים. אין דבר כזה. אומרים ממשה עד משה לא קם כמשה. על מי מתכוונים? הרמב"ם. לא קם כמשה. כלומר, אי אפשר שבן אדם יבוא באצטלה של אני רוצה להיות כמוהו. לא באת לעולם הזה להיות כמוהו. רק אחד צריך להיות בעולם הזה. לא 2 ולא 3. אז לכן כל אחד בן אדם צריך להסתכל על עצמו. מה שאני פה עושה בעולם הזה, עמדה שליחות שלי. כל אחד נותנים לו בורק קטן, שהוא יחזק את האמונה, שיחזק את הפירמידה. אבל כל בורק הוא חשוב. לא משנה אם זה בורק גדול, של אדם גדול, או בורק קטן, לא. כמו פאזל. נכון, כל אחד צריך. ואם הוא משלים את התמונה, זה לא שווה כל מה שיעשה, אם הוא לא מקבל את האנרגיות מבורא עולם. ואדם צריך לקבל את האנרגיות מבורא עולם. למה המשל דומה? אחד, במפעל, הלך הביא מכונת הדפסה, שהייתה מדפיסה תוך שעה אלפי גיליונות. קודם היה לו אחד ידני כזה, וזה מחוץ לארץ, הזמין והכל, באו, חיברו אותו, הרכיבו אותו, עשו את הכל. עכשיו, איך אומרים, בא לגזור את הסרט, כמו שאומרים. כל העובדים שלו, 500 עובדים מסביב, כל אלה שבאים לעשות טקס. הוא בא, עושה את זה, מפעיל את המכונה, המכונה לא עובדת. מה קרה? לוחץ עוד פעם על הכפתור, שואל,
את המומחים שם, תגידו לי, איזה כפתור לוחץ? הוא אומר לי, זה כתוב על זה, לוחץ כלום, לוחץ כלום. למה? כי לא חיברו אותו לחשמל בכלל. איך הוא יעבוד? איך יקבל אנרגיה? איך בן יכול לקבל אנרגיות? אנרגיות חיוביות. איך בן יכול לקבל? מאיפה אנחנו מקבלים אנרגיה? מאיפה? מהמצוות. מהרוחניות שבאדם, הנשמה היא רוחנית. זה שאנחנו אוכלים ואנחנו שותים ואנחנו מבלים, כל הדברים האלה, אלה הדברים האלה, אלה לא אנרגיות. הנשמה צריכה אנרגיה. כשהנשמה מקבלת אנרגיה, היא נותנת אנרגיה לכל האיברים שלנו. לכן זה מה שחשוב, לא רק את הדברים שאנחנו כביכול, הארציים שאנחנו עושים. שמעתי ככה, היצר הרע מוכן ללכת איתנו. איך? עד כלי גם בעבודה וגם בתורה ומצוות הוא מוכן ללכת, אבל את הייעוד של האדם, הוא לא ייתן לו. נכון. הוא לא ייתן לו בכדי להגיע לייעוד שלו. וגם הוא צריך לדעת מה האדם, על מה להשקיע את כל הכוחות, את האנרגיה. נכון. דיברנו פעם שעברה, דיברנו על מקווה טהרה. כן. מה מקווה טהרה עושה? אמרנו מקווה טהרה, באדם נכנס לתוך המים, יוצא, הוא מרגיש שהוא נטהר. האם הוא נטהר באמת? מה בעצם זה מקווה טהרה האמיתי שבאדם נטהר ברוחניות שלו? האם באדם שנכנס לתוך המקווה וטבל, אז זה מתאר את הרוחניות שלו? מה זה עושה? כשבאדם נכנס למקווה טהרה, אמרנו פעם שעברה זה היה לפני 2-3. כשבאדם יושב, מתקהל, ויקהל השם, ויקהל משה, אומר בעצם זה שמתקהלים ללמוד תורה, זה בעצם מקווה טהרה של האדם. וזה באדם נכנס לתוך ממתת שערי טהרה. למה? תשימו לב, מקווה טהרה, ראשי תיבות ממתת. זה ממתת שערי טהרה כשבאדם לומד תורה. כשבאדם יושב, נכנס לתוך המקווה עצמו, אולי הוא מרגיש משהו חיצוני, או שהוא חושב, אבל לא. מקווה טהרה זה השיעורים שהולכים. מקווה טהרה זה מקום שבאדם הולך, הוא לומד, הוא יוצא מטען. הוא יוצא מטען, הוא מקבל דברים, הנשמה של האדם היא רוצה את זה. היא רוצה את זה. כשהוא מקבל את המטען הזה, הוא יוצא, יצאתי עם איזה משהו, שמעתי דברים, בשמיעה מי נהנה? הנשמה נהנית. בשמיעה הנשמה נהנית. כתוב, עם ישראל כשקיבלו את התורה וכל העם שומעים, רואים את הקולות, נכון? רואים גם את הקולות. הקול של האדם שבאדם שומע זה מגיע לנשמה עצמה. ואז הם היו רואים את הקולות שהיו יוצאים, שהיו נכתבים שם. אנחנו לא יכולים לראות את הקולות שלנו נכתבים, כי מי אנחנו בכלל. אבל אז הקולות של הקדוש ברוך הוא היו נכתבים גם. מה שהיה אומר זה היה נכתב. זה היה נכתב. והדבר הזה היה העיר את נשמתם עד כדי כך שהשם שם להם כתרים, שם להם כתרים על הראש שלהם. אבל אחר כך חטא העגל לצערנו אמר הורידו אתכם מעליכם, אתם זה הכתרים. אבל למשה רבנו הכתרים נשארו לו. כתר בראשו נתת לו, הכתרים נשארו למשה רבנו. אבל הוא רצה את הכתר הזה שהיה לו, את הרוחניות הזאת, בלוחות השניים, להחזיר לעם ישראל בחזרה. לכן הוא לא היה שם מסווה כשהיה מדבר איתם, בכדי שההערה הרוחנית הזאת תבוא גם על עם ישראל. משה רבנו תמיד היה מחלק את כל הדברים שיש לו עם עם ישראל. תמיד שהיה נותן. לכן כל אחד וכל אחת מאיתנו, זה לא כל אחד מאיתנו אחשוורוש. כל אחד זה אחת מאיתנו, שאם שומע דברים שקצת הזיזו לו משהו, או נתנו לו קצת יותר ידע שלא ידע, להעביר את זה הלאה. להעביר את הדברים הלאה. להסר. כן, כי אמרנו, כשבאדם נותן לאחר, זה נקרא שהוא נותן כאילו מעשר מחוכמתו. כמה שתיתן יותר מעשר, ככה תתעשר יותר בחוכמה.
אז לא להגיד אני יודע את זה, אני לא רוצה שההוא ידע, לא. כשבאדם גם מעביר, שלא יראה, תראו איזה חכם אני מעביר. לא, שיהיה לו מטרה. המטרה, לתת מעשר מחוכמת התורה שבי. תעביר את זה גם לאחר. כשאתה מעביר את זה גם לאחר, פה כבר אתה בעצם מקיים מצווה כפולה ומכופלת. ברוך הוא יזכה את כולנו, שיהיה לנו בשורות טובות, בריאות טובה, פרנסה טובה, זיווג לכל זיווג לכל הרווקים והרווקות, וכל אחד שהשם ימלא כל מי שלא דיבנו טובה ברכה, כן רצון ונאמר אמן. ברוך תהיו. ברוך אתה